טוב, אנחנו בסימן פה, באבנייזר, וסעיף י' ג' ילדה תאומים, עכשיו בוא נגיד עם ילדה תאומים, טווינס. מה, רב ישראל יש לו תאומים? ילדה תאומים, אין כופים אותה להעניק שניהם, אלא מניקה אחד, וסוחר הבעל מניקה לשני. אז אין התחייבות לאישה להעניק שתיים, רק אחד. אז היא צריכה להעניק אחד, והשני הבעל צריך לשלם מניקה. מה? יש מה? כן, אולי, אם היא חזקה, כן, יכול להיות. אבל פה לא מדברים על פי מציאות, מדברים על פי חוק, על פי התורה. על פי התורה היא לא חייבת, רק אחד. אפילו אם יש יכולת, אם אין יכולת, אין שאלה. לא, אין שאלה. אבל אם יש יכולת, אז אומרים שהיא לא צריכה להניק שתיהם, אלא רק אחד, והשני, הבעל צריך לזכור מניקה. כן? הוא סוחר הבעל מניקה לשני, ויש אומרים, זה מניקה לשניהם, אבל אשכנזים, ההמה אומר, שתיהם, כן. הרי שרצתה להעניק בן חברתה עם בנה, אבל מעכב. עכשיו בוא נגיד שיש לה לב זהב, והיא אומרת, אני גם רוצה להעניק את הבן של החברה שלי. She wants to nurse also our boyfriend, or the boy of our friends. Yeah? אז היא רוצה להעניק בן חברתה. היא רוצה להעניק גם הבן של החבר שלה. הבן של החברה שלה. אז הבעל יכול להגיד, לא, בגלל זה מחליש את הבן שלי. אני רוצה כל החלב בשביל הבן שלי. יודלת. ואפילו בנה מהיל אחר הוא יכול להקב. ואפילו, סליחה, בנה מאיש אחר, הוא יכול להקב. זה חידוש גדול. זאת אומרת שאם היא באה, זה הרמה אומר, אם היא באה מנישואים ראשונים, עם בן, והוא התחתן איתה, והיא מניקה את הבן שלה, והיא רוצה להעניק הבן של החברה שלה, אז אנחנו אומרים שהבעל יכול לעכב. הבעל יכול להגיב לו, למה? זה לא הבן שלו. זה בעיה. מה? בעיה. למה זה בעיה? She's not there, but he thinks that she had a baby from someone else. A baby from someone else, and they got married. Because it says it's forbidden to get married within 2 years. 24 months. Yeah, yeah, yeah. No, good kushe. Very good kushe. Rabbi Yair, it's a kushe good very good. He says, if menikah, it's less than 2 years. It's not to get married in 2 years. 2 years? Yes. Who has her, it's not to get married in 2 years. אבל אם היית איתנו רב, פיה, למדנו שיש הרבה יוצא מן הכלל. יש, וגם אם היא עברה, יש הרבה פעמים שלא, אם היא פרוצה נגיד, ואם אמרנו שאם היא פרוצה מתחיתים אותה שלא תהיה הפקר. יש כל מיני דברים שכן מתירים. אז מסתם המדבר על המקרה שאו הם עשו בדיעבד, או שהצירו לה בגלל כל מיני סיבות. אבל הקושה היא טובה, אולי הם שואלים את זה. No, but my question is, yeah. What happens if she's got enough milk for both babies? Even you can say, that you think you have enough, but we say in 1 week. Down, yeah, maybe you can do it in 1 week. Maybe you will tire yourself, and in the end, you have, in 1 month you don't have milk anymore for my son, or even for your son that I adopt. יש לו כוח לעכב את ה... אפילו אם זה לא הבן שלו. אבל הוא adopter. הוא אימץ את הילד. טוב. כל אישה שתמנע מלעשות מלאכה, ממלאכות שהיא חייבת לעשות, כופים אותה לעשות. כל אישה שלא רוצה לעשות מלאכה, שהיא חייבת לעשות, למדנו כל הדרגות עם עניים, התחינה, הופעה, מבושלת, לסדר את הבית,
אז אם היא יותר עשירה, לא לתחינה, ולא, אבל יש דרגות. Yeah. אבל כל אחד יש לו חיוב לעשות. אם היא אומרת, אני לא רוצה לעשות, אם אני לא רוצה לעשות, דבר אחד? אפילו דבר אחד שהיא חייבת. כופים אותה לעשות. כופים. ואין אז, ורמה אומר, איך כופים אותה? ואין אז זונה עד שתעשה, זאת אומרת, לא נותנים לה אוכל, עד שתעשה, וכן בדין, משמיטים אותה, שמים אותה בנידוי, או מורחים כתובתה לזכור עליה עבד או שפרה. או אם היא רוצה לעבוד, אז מורחים את הכתובה, ועם הכסף קונים, שוחחים, שפחות, שפחות. ויש אומרים, נקופים אותה בשוטים, אוי אוי אוי. יש אומרים שם עם מכות. פום פום פום. וכל זה בו אומרת, אין לי עושה ו... יש אומרים לא, וכל זה, בנושא, אין לי עושה וניזוניס. אבל אם אומרת, אין לי עושה ואין לו ניזוני ואין לו עושה, הרי שוב בידה. כל זה זה בזמן שהיא אומרת, אני לא רוצה לעבוד, אבל היא אוכלת. אבל אם אני לא רוצה את האוכל שלך ואני לא רוצה לעבוד בשבילך, זה לא שלום בית גדול, אבל הרשות בידה. She's בידה? She can do it. I don't want to work for you and I don't want your food. I will buy the food with my own money. You mean I don't want to do the housework? What? To do nothing. It's not a nice shalom bait, but al pi halacha she can do it. No. That is a problem with a girl, woman that bring all the money home. They feel queen. They say, I bring the money, I have to work for you. Somewhere they're a little right. They bring the money, they have the right to say that. Also, כל הסיבה שיצחה, המעשה הדעה שלך, זה נגד המזונות. אם אתה לא מביא למזונות, אז זה רק בידו סטייבס מה שהיא עושה, אבל לפי הדין היא לא חייבת. וכל זה בו אומר, אין לי עושה וניזוניס. זה תנאי. כמו בתנאי. זה זכויות. יש פה זה לא ספר מוסר. קודם כל זה לדעת ההלכה. You have to feed your wife and she have to work for you if you feed her. You don't feed her, so don't expect her to work for you. No, you want good midas, you want rachmanus, maybe, but the halacha is halacha. First you have the law and after you have the chesed. What? כן. האוכל, כן. כן, זה ודאי. לא, פה זה הפוך. היא לא רוצה לעבוד. אני לא רוצה אוכל, אבל לא רוצה לעבוד. אבל הוא לא יכול להגיד, הוא הבעל לא יכול להגיד, you don't run, I don't feed you. זה עד לב, אבל לא. יש לו חיוב מן התורה להזון אותה. הוא חייב לתת לה אוכל. אבל היא יכולה להגיד, אני אומר, זה זכות. זה לטוב אתה. עשינו את התקנה, כבר אומרת, לטוב אתה. מעשה ידיה, כנגד האוכל, זה היה לטוב אתה. אבל אם זה לא לטוב אתה, אם היא לא רוצה, מותר. כן? ויש אומרים, לקופים אותה בשוטים. וכל זה בו אומרת, אין היא עושה ואין היא זוני. אבל אם הוא אומרת, אין היא זוני ואין היא עושה רשות בידו. כמו שנתבעל לאל. ויש אומרים, אפילו בו אומרת, אין היא זוני ואין היא עושה. צריכה לעשות צחיחי הבית, ולזה קופים אותה, אבל פי שאין לה ניזונית. כן? לחד שינו. כן, זה ראינו בגמרא. שיש אומרים, שהיא צריכה לעשות עבודה קטנה. אם לא, זה מביא לידי זנוס. או לידי זימה, או לידי שימום. לידי שיגעון. אז בסדר, היא לא צריכה לעשות הרבה, אבל קצת היא צריכה לעשות. וככה אנחנו הפוסקים, היום פוסקים, אני חושב, שהאישה צריכה לעשות משהו קטן בבית. אפילו אם היא לא רוצה אוכל, אפילו אם יש לה זכות על פי הלכה, אבל קצת עבודה היא צריכה, אבל זה כבוד הבית. אוקיי, אולי יש גם עניין של כבוד הבית. היא צריכה לכבד הבעל, לכבד... זה לא כבוד הבית שהיא לא עושה שום דבר. זה לא כבוד הבעל גם. יש עניין שהאישה עושה קצת עבודה בשביל בעל שלה. אז אסור להתאים עמה יתרה על אשתו, על בני ביתו, הכל צריך להיות בפרופורציות, בהרמוניה, אבל צריך להיות שהאישה עושה משהו בבית.
זה הבלנס בזיווג. זה בזמן שהיא אוכלת, והיא אומרת, אני ניזוניס ואני לא עושה שום דבר. פה קופים אותה. איך קופים אותה? יש שלוש דרכים. או לא נותנים לה אוכל. מה? הוא חייב לתת לה אוכל. אבל היא חייב לעבוד בדרבנן. אם היא אומרת, אני לא רוצה את האוכל, ואני לא עובד הרשות בידה, אבל אם היא אומרת, אני רוצה את האוכל, שיקנו שהיא צריכה לעבוד. זה מן התורה. עכשיו יש דרך כפייה, לא נותנים לה אוכל כדי שתעבדי. או משמיטים אותה, עושים לה נידוי, או שוטים, יש אומרים שוטים. היום לא עושים שום שומטים בבייזין, היום לא נותנים שום מכות. But today we don't do it. מכות. We don't do today. Today we put people in jail. When they don't want to divorce, we put people in jail, what do we know? טוב. טען הוא שאינה עושה, והיא אומרת שאינה נמנית מלעשוי סום. הוא אומר, היא לא עושה שום דבר בבית. She said, what are you speaking? I work day and night. A lot, לצערנו, מקרה שקורה כל יום. If she feel, he is feeling that she's doing nothing, she's feeling she works like work. אז היא טוען שאינה עושה, הוא טוען שאינה עושה, והיא אומרת שאינה נמנית לעשות. מושיבים אישה ביניהם או שכניה, can't believe it. You put a woman in a couple to check out, I can't believe it. What? אתה שם אישה to live with her for, but she will work for 2 weeks. What do you do? It says, oh, Shkheni. What do you do? I didn't catch it. Again. You put a stranger in a home to see what's happening in his home. Ah. She said she work, he said don't work, you have to know. You put a camera. בואו נראה מה אומר החם, תקרא את החם. מושיבים, חפחת, כוח. משיב אני שביניהם, ולא תקנו שתשבע על הסת, הטענה הזו, ואם כן חולץ וחולשו יהיה עסק שבוע, בין שלום בייס, ועל כן האמינו לאישה שיושבת ביניהם. אף אגב, זה אישה פוסלס לשעה אידיוס. כן, זה היה הבעיה, איך אתה מאמין אישה? היא לפסולה בעדות. אז פה תקנו שלא רצו לעשות שבוע. אם עושים שבוע, כל יום יהיה שבת הסת. וזה יהיה שלום בייס, זה ישבו איזה צעקות בבייזין. אז אמרו פה, עשו נציקות שהיא נאמנים אישה. זה עוד שאלה לפורים, זה לא ידעתי. מתי אישה נאמנת? אז יש, כולם יודעים בשבויו, כולם יודעים באמת שהבעל מת, אבל זה, אני חושב שאין הרבה אנשים יודעים. יש עוד. למה אישה? יש עוד. והיא אמרה, זה כיסא בבית כנסת, והאיש אמר, זה לא, מביא את האישה. Yes. Zema? Yes. If a woman is only where women are. If a woman is only where women are. People, men don't go there. There's a place where men don't go. Right. Also she there also named for Nida. For Nida. And they can men be sorry for the story. That's a apostle. Yeah, apostle. But why do they say Moshe? Also she's named for born. The odd echad. The Yom Rishon. על אבא עד הברית מילה, סליחה. A nurse, she's believed one day. That's the reason. Because the men are there. The woman is believed a day, and the man is believed forever. Why? Because you don't, men are not in the Leda. Exactly. In the Leda, החיה היא נאמנת יום אחד. האימא נאמנת, להגיד, זה בני, עד 8 ימים. אחרי הברית מילה היא לא נאמנת. והאבא הוא נאמנת לעולם, חוץ אם יש לו נכדים, שאם הוא פסל אותם, הוא לא נאמן, זה למדנו.
אבל מקום, אז יש כמה, יש כמה, יש כמה. אבל זה גם חדש, שהאישה נאמנת להגיד אם אישה עובדת או לא, אם השכנה שלה עובדת או לא. יש לי שאלה, למה זה מושיבים אישה ביניהם? למה לא איש ביניהם? שאלה טובה, שואל טוב, למה, maybe for ערווה, serious. Why? It's obvious, because a woman understands what a woman does. Almost. But what about a man? No, but we don't want a man to check away Shatish to look at by her. Also what he said, that I believe also is what's serious. We don't want a man, look at him and look for 24 hours ago if she walks around, it's not serious. Do you know if your wife... Do you know if your wife cleans the windows in the house? You don't, but another woman knows. Yeah, you're right. Both Svara is right. מה שאתה אומר, ואני חושב שגם עוד Svara של צניות. הבעל הולך לעבוד. הוא לא ישיחו, אסור לו להיות שם. אז האישה נשאר בבית, והיא נשאר בבית. יפה. גית. Now you have to say, when they're not snewed girls, they cannot come in. Okay. אישה ששתה, okay. אז עוד פעם, מי שנתנה עם אשתו, okay, זה מה שאמרנו עכשיו. אישה ששתקה ולא טבע מזוינס. לא, סליחה, איפה אנחנו? יוזן. אישה ששברה כלים בעת שעשתה מלאכתה בתור ביתה פטורה. פטורה? וולקה. אתה לא, כן, אתה לא יכול לצוק עליה. היא פטורה. What about your kids' break? Yeah, they patur me, even if they break from the shchenim. A kid is patur from nezikim. What do you mean she broke the kelim? No! She walked in your home, and she took the porcelain of your grandmother from Scotland, that cost $1,000, and she tried to clean it, and it fell in the floor, she broke. So she got to tell him, you owe me $1,000 now. Because it's based on the law. Nah, it's not Sheila. Because she, I don't know why she's patur. You're right, why she's patur? Because if not, she cannot do nothing. She can't do it. She cannot watch every second that she don't broke. She helped you to clean the home, she cannot pay. Let's say my mom win. If she broke the step, but when she's not working, mashma here, because what's what? Ma omri? Machbas malacha. Ken. No, machbas malacha. Machbas is beema. Is a pturim beema. It's not machmat malacha, but it's beshaat malacha. Beet she'asta malacha. Mashma ksat she'im shivra shelo beshaat malacha. Chayevet. But ashon Yerushalmi she'ivi amikom akom. סתם האישה ששברה כלים בתור הבאי פטורה, משמע אפילו שלא בשעת מלאכה. She's true every time. אבל עכשיו למה? בוא נראה. מה זה בית שמואל סיין? She's patur. You're an Asian son. Is no ham here? Take that. No ham. And take that. Okay, is no ham here. Okay, can have given. Be'et she'asta malacha, be'rushalmi. Katav ve'lo katvu be'et malacha, ela afilu she'lo be'et malacha. Im shara p'tura, ve'ken katvu be'cham. No, we did the cham. But the bet Shmuel said the same thing. It's not the honest, anus kaze. לא, מחמת מלכה זה מסכם בשביל זה ג'ין בשאל בשואל שואל הוא פטור אם היא מתה מחמת מלכה בגלל שאתה לא אשם. You know, if you didn't break it, if the donkey chew up instead of a chuva, if someone cooked milk by mistake in a meat pot, yeah, what do you have to pay? And he brings down the sugars and says no because of base mach was malacha. It's a donkey truth, it's a yom adiyah, it's not something... Yeah, but it's not the same there. Because there you give to him to cook. Yeah, you give it to clean. So he's a shela, here we don't give to her, you never do a shela. No, you don't give it, it's in your house, you have a cook's... That is chiyuv shoel. The Gemara says chiyuv shoel. No, but somebody's cooking meat in a milk pot. Sorry, let's go.
She'el is very different. She'el, all the things you have to have to anything. Why? Because I make you a favor. I give you my car. So you have to offer bouncing. Why? Because you're she'el. Kol anata shelcha. But here she's not a she'el. She makes you a pleasure. She's doing everything good for you, not for her. She needs to clean. You clean. You bgadim. So it's not she'el. It's nothing to do with she'el. Okay, let's go. בוא נראה את היוטחת. מי שיתנה עם אשתו שלא יתחייב במזונותיה, וכן היא לא תתחייב לו מעשים ידיה, אחר כך רצה והתחייב הוא לתת לה מזונות, אין מעשים ידיה שלו. אם יש פה שתי ליברל, before the wedding, לפני החתונה, אני כסף שאני עובד, it's for me. She said, you're right, I don't want your money, I'm a liberal. And she said, Lisa, I don't want to work for you, I'm not a slave. I'm not a shifra. He said, but I'm a liberal. You don't have to work for me, Bechlad. It's mutter to do how to get married. You can do it now like that. But after the change, comes the kid, comes the reality. He's doing tshuva. She's doing tshuva. They become more frum, more normal. So I want to come back. So now she said, I want my mezanos. Right. So he gives to her mezanos. She has to work. But she don't have to work. She doesn't have to work. And ma'aseh yadea shalom. בגלל ידיד התנאי, לא בגלל שהיא מבטל, זה לא בגלל שאתה מבטל חלק מהתנאי, שהתנאי השני מתבטל. She's not liberal, she's clever. Exactly. זה חידוש גדול גם. בגלל שזה, אתה ויתרת על מעשי הדעה, כן? כן. והיא ויתרה על המזונות. כן. עכשיו אתה נותן לה מזונות. כן. בסדר, אבל היא לא חזרה לוויתור שלה, אתה לא חזרת לוויתור שלך על מעשי הדעה. צריך פה דאבל ויתור. אני לא צריך, הוא לא חייב. לא חייב? לוותר את ה... לא, הוא לא חייב לוותר. אם היא רוצה לה. אם רוצה. אם רוצה לתת לו, עדיין. הרב אומר, אישה ש... והוא חייב. אם הוא מסכים, מי שיתנה עם אשתו שלא יתרבה זונס, וכן היא, לא תתרבה מה זה יודע. אם אחר כך רצה ונתחייב, הוא לתת לה, הוא רצה. אחר כך היא רצה. הוא רצה. הוא רצה נותן. מזונס. אה, הוא רוצה. הוא אומר, I want to feed you. You're a good girl, you're a good woman, I want to feed you. I come back from that time. That don't engage her to retract what she said. No, because only he said it. Exactly. He's cheated, but why you have a avamina? שעכשיו שהוא נותן לה מזונס, אולי באופן ממלא, זה מחייב אותה מה זה ידע. אז לא, זה לא ככה. יו, יו. אומר הרמו. אישה ששתקה ולא טבעה מזונויס ולא מאה כסף, אמרנו מאה כסף בשביל המותה מלאכה. איך אתה אומר מאה כסף? מן הסתם, מעשי הדעה עם המותר שלה, ולא אמרינן שמחלה מעשי הדעה. אישה ששתקה ולא טבעה מזונויס ולא מאה כסף, מן הסתם מעשי הדעה עם המותר שלה, ולא אמרינן שמחלה מעשי הדעה. Very interesting. בוא אישה שעובד בבנק, היא עושה $10,000 כל חודש, היא שם בבנק $8,000 כל חודש. מה הוא עושה $8,000? שהיא עובדת, and she make $10,000 a month. היא עושה $10,000 כל חודש. היא שם בבנק, אחרי 10 שנים, יש שם כמעט $1,000,000. $1,000,000 עם הריבית. עכשיו הם רוצים להתגרש. הבעל אומר, זה הכסף שלי, זה מעשה ידיה, זה שלי. היא אומרת, אני לא אף פעם לא אכלתי, אכלתי בביזנס. And when we went to a restaurant, I was paying rob of the man. You never, or you pay, you never feed me. Really. זה קורה הרבה היום. בגלל אומר, אני מביא את הכסף גם. ואתה, זה ביחד, זה שותפות, זה לא נקרא שאתה נתת לי אוכל. אבל הוא אומר לה, אבל אתה לא אמרת בפירוש שאת לא רוצה מזונות, ואת רוצה מה זה ידעה. הנה, בסדר. את לא אמרת את זה בפירוש. אז התשובה היא שאומרים שמסתמה הכסף שלה, לא שלו. מסתמה. בגלל מסתמה בזה שהיא לא דרישה, דחשה את המזונס ואת המאה כסף כל שבוע. זה אומר שהיא רוצה שהכסף יהיה שלה והיא לא רוצה את המזונות, זה המסתום. המיליון דולר לאישה ולא לאיש. You understand? אבל מה שאינו מספיק לה,
אין הבעל צריך לשלם לה, זה ודאי מחלה. או, אבל בוא נגיד הפוך. עכשיו בוא נגיד שהוא לא נתן לה אוכל, והיא עבדה, אבל הכסף זה פחות ממה שהוא היה צריך לתת לה אוכל. 10 שנים יש רק $2,000 בבנק. אז זה הרבה יותר, 10 שנים של האוכל זה יותר מ-$2,000. אז פה הוא לא צריך לשלם. היא לא יכולה להגיד בבית, רגע, אני רוצה את הדיבורס, אבל אני גם רוצה למפרע כל המזונות שהוא לא שילם לי. That you don't do it. You understand? Yeah. Meaning like that. אם אנחנו בסיטואציה שהאיש לא בעובדה, בפקט, לא נתן מזונות לאישה, אז כל הכסף שבבנק is hers, אבל בצד שני היא לא יכולה להגיד, for 10 years you never fit me, 10 שנים הוא לא נתן לי מזונות, אני רוצה עכשיו את המזונות. לא, אומרי, למה לא? למה? She cannot say it, for 10 years you never give me food. No, I want 10 years of food. I want 10 times $1,000 a month, let's say, to feed me. Oh, you mean when you get divorced? Yeah. Oh. Or even not. I said divorce because this type of discussion happening when they're divorced. But it can be even not divorced. So she cannot... היא לא יכולה לבקש את הכסף למפרע שהמזונות שהיא לא קיבלה. בגלל אומרים, מסתמה היא מחלה. למה את לא ביקשת לפני זה? זה ממש למעשה זה. במעשה הוא לא נתן, רק אם ההורים מפסיקים לתת כסף. אז פה הבעל צריך לתת, אבל עד היום היא הביאה את הכסף. אפילו אם היא הרוויחה את הכסף על ידי מתנות של ההורים, זה נקרא מעשה ידיה. זה אותו דבר. אבל מה שאינו מסתבר כזה, בגלל מסתבר, אישה שהלכה בבית בעלה מכוח קטטה ואינה רוצה לשוב לביתו עד שקרא לה בעלה, לא הפסידה משום זה מזונותיה דבושה ממנו לשוב מאחר שיצא בלי רשות ואינו מראה לה פנים, ואם הוא יבוא אצלה אינה מונעתו מכלום. אבל אם אינה רוצה לבוא אצלו עד שיבחה מה שלפתה עבדה מזונות דאבי כמורדת. אם אישה עוזבת את הבית משום קטטה, she ran away. אוקיי, היא עוזבת את הבית, אז היא לא מפסידה את המזונות בגלל זה, לא נקרא מורדת, בגלל שזה ויכוח בזה. ולמה היא לא חוזרת? בגלל שהיא מתביישת. כן, אבל היא מתחילה לחשבן, יש לה דתקה, אני חוזר רק אם אתה משלם, אני חייב $10,000 לרובן, תשלם לו ואני חוזר הבית. זה כבר מראה שזה לא בושה וזה, זה... עוד פעם. She said, I don't come back home till you don't pay $10,000 to a guy that I will leave the money. You have to pay $10,000. She's a מורדת. She's a מורדת. אז זה מורדת. למה מורדת? בגלל אתה רואה שזה לא בגלל בושה שהיא לא חוזרת. היא רוצה להוציא לו כסף. על ידי ככה שאני לא חוזר על תנאי, אני חוזר רק על תנאי שאתה משלם את ההלוואה. בגלל שהיא חייבת להיות עם הבן שלה. כל אישה שבורחת מהבית זה נקרא מורדת. הרבה פעמים בסכסוך טעני רבנים הם אומרים לאישה, אל תעזבי את הבית. בגלל אם את תעזבי את הבית יש לך דין של מורדת. אבל באמת זה לא נכון, אני רואה פה שאפשר, אם היא עוזבת בגלל קטטה, היא לא נקרא מורדת. כן. אוקיי. מה הדין של מורדת? אם היא לא רוצה לחזור, רק אם אני חוזר, רק אני נתנה עליהם בית גימל, עם כסף. זה נקרא מורדת. אבל אם היא לא רוצה לחזור בגלל שהיא מתביישת... כן, אני מבין, אבל... כן, give me that, I'm saying it's mine. Right, but it's mine or yours? It's not mine, it's yours. It's mine, it's mine.
too hard. Yeah. Okay. טוב. אז עכשיו. דכל מורדת טענה את לה וכל דכל מורדת טענה את לה וכל אישה יש לה מזוינס אבל בי שאין כתובתה בידה ואינה נמנת לומר שמחלה לא רק בראיה הוא לא נאמה להגיד שהיא מחלה לא רק אם הוא הביא ראיה ואפילו על מזוינות שעברו אם לא טען לא טענין עליה וצריך להישבע שמחלה לא זאת אומרת, אנחנו לא, לא אם, הוא, אם הוא רוצה להיפטר במזונות, הוא אומר שהיא מחלה לו, הוא צריך להביא ראיה שהיא מחלה לו. בלי ראיה זה לא טוב. טוב, בואו נמשיך את ה... עם איזה בוק. אוקיי, let's see also that. Let's take 10 minutes, 5, 10 minutes for that. אוקיי, אז אנחנו, בואו נעשה לבוא אחר כך זה. אוקיי, יש לדק בנוסה בדיוק, יש לדקדק מאוד איך כותבים את הכתובה כן, וכבר מצינו דיונים רבים בפוסקים בעניין נוסח תוכן הכתובה ותיקון ציוותה אשר ברגע יבוא לפנינו לפי סדר הדברים בשתי הכתובה אז כותבים ב... כותבים הוא לא אומר, אז בוא נתחיל פה פה אמרנו כותבים בדלת, כותבים שתה כתובו ועוד עוד השם ידבור אוקיי, זה משהו אז פה אומרים מה? בשלישי בשבס שלישי כמה יוד? you remember? שלישי two יוד כן? אז בוא נראה דלת ממלאים היום השבוע בלשון זכר באחד בשבת, בשני בשבת וכותבים את התאריך כדי שידעו מאיזה זמן לגבות את הנכסים משומדים ואף שבכל השטרות כותבים את תאריך בסוף השטר כמובן שהרבה פעמים גובים העדות וחותמים רק לאחר זמן מה שהם כן בכתובה שנוהגים לחתום השטר ביום הנישואים וכו' וכו' זה בטח אז כותבים באחד בשבת נותן עוד פעם באחד בשבת שני בשבת עוד יו רייט שני בשבת אבל מה? שין יפה, וואן יוד שלישי שין למד יוד שין יוד שלישי, יפה, טו יוד רביעי, טו יוד רש, עין יוד, בית יוד חמישי, חמישי, וואן יוד שישי וואן יוד You remember, it's easy to remember. The first sheni and the last one is one. In the middle is every two. I don't know. Sheni and shishi, meaning the first one and the last one is one yud. No, but I mean the first one that have yud. Sheni is one yud, yeah. And shishi is one yud. In the middle, shlishi, revi, have two yud. Where's two yud? Shalap. Ah, shin yud. Ah, two yud in the word, not the end. No, two minutes in the end. No, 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 one minute. No, no, not two minutes. Pen. Because in B1 or B2, can? B1 or B2. עכשיו, לחודש כותבים. לחודש כותבים מעלים את יום החודש, או יום אחד, זה נראה, שני ימים בלשון זכר. בלשון רבים עד 10 ימים משם ואילך כותבים בלשון יחיד כן 11 יום 12 יום עד 29 יום כן ובראש חודש כותבים יום 30 לחודש פלוני שהוא ראש חודש פלוני אז בוא נחזור if is the if is the gimel בסיוון what you write רב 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 בול let's say it's Wednesday gimel בסיוון what you write ברביעי בשבת יפה two yuds it's not two yuds at the end no, a yud after the hain reish, ein yud, bet yud okay the seven lechodesh
Gimel. No, no, Gimel. As the Gemara? What? No. Let's say he has a tree of Kislev. What do you write? Okay, whatever. So, yeah. Berevi, Beshavas, you begin good. Okay. Now, what is Kislev? Okay. Shlishi? No, no, no. You write Shalosh Yamin. Bishlosha Yamin. Bishlosha, you write. Bishlosha Yamin Lechodesh Kislev. No, it's not. Look at Hay. He says, Hey, Mavelim Hayom Machodesh. Yom Echad, Shnei Yomim, Veloshen Zocha, Veloshen Rabbim. Okay, but here he said, you see, here he's saying, Beshnei Yomim Lachodesh. Beshlosha Yomim Lachodesh. And everybody writes the bet. Berevi, Bekel Zebo, yes? Ad Ten Yomim, Ken? It's going to write wrong, Peter. Veloshen Zocha, Ken. Sheni. Okay, you can write if you're Sheni, Shlosha, שני ימים לחודש, שלושה ימים לחודש, ארבע ימים לחודש, חמישה ימים לחודש, אוקיי? שישה ימים לחודש. Till 10. When you are in 11, what do you write? You don't write ימים anymore. 11 יום לחודש. Very important to remember. He says ימים here. No, it's a mistake. So you draw. Where you see that? He says, hey, looking hey. No, it cannot be. יום אחד, שתי ימים לחודש, till 10. Ah, no, he said, עד עשר ימים. משם ואלה כותבים בלשון יחיד, אחד עשה יום. שתם עשה יום. עד תשעה ועשרים יום. עד תשעה ועשרים יום. I mean, that is very important. You know, זה פוסל את הכתובה. The 10 first day, עשרה ימים הראשונים, כותבים בלשון רבים. אוקיי? שלושה ימים לחודש, ארבע ימים לחודש, שני ימים לחודש, חמישה ימים לחודש, עד עשר, עשרה ימים לחודש. אבל ב-11, 11 יום לחודש. 12 יום לחודש. יו? Sorry. Near pen. Just give it, he's calling it come back, but it's for you. Okay? Okay, that is clear? בשנת זו שנה, אוקיי? ועב ימים, השלשון ולשון זכה, אחד, שתיים, שלוש. Kislev, or Elul, or, and we learn how to write this system. We have to know how to write it. Ken? Yeah, okay. Imale shana b'lashon nekeva. Nekeva, Ken? You're right. Shtayim chamishat alafim v'sheva meot v'shivim. Achas, not echad. Shtayim, not shnayim. Shalosh, ve'lo shlosha. When you write the years, the last years, have to be lashon nekeva, lo lashon zachar. But usually that's written in when you get the kesuvah. Sometimes they don't give the last year. They give you shivim, tuk tuk tuk. You have to write shivim ve'achas. Shivim ve'shtayim. Shivim ve'shalosh, not shivim ve'shlosha. Here, what they write here? You see here, there, sheva. Shnat 5,700. You have to write what today? Shivim. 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 You have to write Shivim. Lashon Nekeva. Shivim. Here, you have to write Lashon Nekeva. Okay? Here's Makom. Lashon Nekeva of Shivim. Shivim, same thing. But when you do Shivim with Shalosh, you don't have Shivim with Shosha. Shivim with Shalosh. 71 עם תו, לא 71 עם דלת. You get it? Very simple. Nekeva, it's very strange. It's the opposite that you sing. Nekeva, have no hay. Shlosha is zezacha. Shalosh is nekeva. Arba'a, zezacha. Arba, ze nekeva. When is no hay, is nekeva. Is zacha. When it's hay, it's nekeva. Opposite. When it's nothing, shalosh is nekeva. Shlosha is zacha. So you learn by Hashon
Nikeva, with no hay. Let's say very simple, no hay. So where the hay is Zohar. Is Zohar. And an Ahas with a Tav is Nikeva. Ahad with Dalet is Zohar. Okay. Uminyan Kal Iratike Yerushalayim, you write, you mark the Makom. Okay, Makom, you have to write the Makom. Yeah? You do at the wedding, just before the wedding. That's what they do. Yeah, but otherwise, you do it. You're doing before the wedding. Makom. Right, you write the bracha. If he's in Tel Aviv, you write Tel Aviv. If he's Yerushalayim, you write Yerushalayim, Tel Aviv. Yeah? Okay, so we're coming after to Ech. So we begin by the Ketubo. It's not in order. So when I say it's not, that Vart Zion is further. Okay. The Makom Memale Kan Shema Makom, okay? Okay, so we finish Shema Vachu. Let's see what this is. We have to know what you're reading. So I don't know what you're reading. I spoke a dream, Omrim. Ech, no sar ze katu be'arbe nusrot shel tutsu el tuba. והיא עצה דברים של העדים, כאילו כתבו, מעידים אנו אך פלוני. איך, we begin by aiming these people. אז פה כותבים, רבי פלוני בן פלוני, הביא זה תמיד חוכם, כאן פלוני, הביא זה חילוני, you write שמעון, בן, שהבחור, שמעון, שהבחור. Okay, but I'm sorry, here they have to put the same family, they didn't put the family here. What's that? שהבחור רובן בן ערב רובן למשפחת גולדמן, you have to write. How come they didn't write? יש לו, יש שלו כאן... זה סייס יהוד אלף, יש שנוהג עם אך השם האב, בכתב יחוסום לקונה לוי אם יש להם, וכן יש תשמוס עם שם משפחה. כן, זה לא, אבל זה שיש נוהגים, זה ממש היום, מנהג. עם הרבנות, אתה לא כותב שם משפחה, הם כותבים לך letters. They said, why did you put the mishpacha? We're not in a... אנחנו לא בכפר קטן. We don't know if it's Shimon ben Reuven. אתה יודע כמה בירושלים יש Shimon ben Reuven? אז אתה צריך לעשות שם משפחה היום. זה לא רק נוהגים. היום אולי זה נוהגים, אבל לא עושים את זה. אתה יודע שהבחור, Shimon ben Reuven, למשפחת לוי, או למשפחת גולדמן, או למשפחת אבוטבול, כן? יום הרלה להדיה בתולתה, אותו דבר עם ה... עכשיו, בתולתה כותבים, רק אם זה אישה בסמינר חרדית, אם זה לא בתולתה, אם זה, אפילו היום יש אפילו חרדים שלא כותבים בתולתה. כותבים, לא כותבים, נערה. מה הוא כותב פה ביהודה לת? איך כותב נערה? לבתולה זה, כל זה... אוקיי, יש מראים שהקליים כותבים, כן, מרת. כמו שעדיין לא הוזכר שהתרצה להיות לאישה. Okay, because that's right at the end. No, but we don't...